ביום אחד בעיר ישבו שתי כלבים, טינה, הכלבה השחורה, ולוי, הכלב הלבן. חשבו לעצמם, מה נעשה היום? טינה החליטה לישון. לוי החליט לצאת להרפתקה. לאחר חיפושים רבים, הרגיש לוי כי סוף סוף מצא את הדבר שחיפש. מה יש לך בפה? לוי הרגיש כי הוא חייב להשיג את התו בחזרה. על מה אתה יושב? סוף סוף לוי הצליח להתאחד עם התו. נחזור לטינה. טינה? לא? אוקיי. And they called it puppy love. Oh, I... אוי לא, הנה הוא מתחיל שוב.